כמה? יש ב100 שקל ויש חינם עם פרסומות. חינם עם פרסומות? ככה. שיהיה? La femme. הבושם החדש מסדרת לקוקייז' דה פריז. La femme. תריח את זה. בית בשרון זה יקינטוני השרון. יקינטוני השרון. הצפון החדש של השרון. התקשר 1-700-459-8-7-6-4 או 3 10. סבא אברהם בסך הכל רצה לחצות את הכביש ונדרס על ידי נהג שלא ציית לתמרור עצור. נהג, לפני מעבר חצייה, עצור, אל תחצה חיים. האגודה לבטיחות בדרכים, משרד התחבורה. מה קרה? מה קרה? הסבא אברהם הזה זרק אותי מכל... כן. לא, אני יודעת, זה קורה לכולם. התקשר עוד היום. לגברה סנטר, גברה סנטר, מוסיף לך עוד סנטימטר, גברה סנטר! אמא, אני לא יודעת מה לעשות, לא עומד לו כבר שעות. ביתי, תגידי לו עוד היום שיתקשר לגברה סנטר, גברה סנטר.